בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. ילדים שלא תמיד שומעים בכל ההורים ואוכלים ולא מברכים. צריך לדעת, ילדים הרבה פעמים מתוך הם שוכחים לברך, או שיש להם איזה סך הדעת. לא להעיר להם את זה, אבל לא בדרך של הקפדה. כי חשוב מאוד, כי ברגע שמקפידים על הילדים, אז הילדים מקבלים את זה לא טוב. גם אם הם יעשו את זה, יכול להיות שלב, וזה קרה וקורה לצערנו, שילדים מורדים אפילו בתורה ובמצוות, כשהם בזמן ילדותם הקפידו, לימדו אותם, חינכו אותם בדרך של הקפדה. לכן חשוב מאוד העניין שלא להקפיד. הדור שלנו לא יכול לקבל הקפדות. הוא מורד בהקפדות. אז אם אפשר, בדרך של שיחה נעימה, מהירה, או בדרך של לספר לילדים סיפורים, שיש בתוך הסיפור הזה גודל עניין הברכה, מה היא פועלת, אבל לא לשים את הדגש הזה, אלא בדרך אגב להכניס את זה בתוך הסיפור. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.